טוב, היום הכי גדול בשנה הגיע, היום הזה שאני לא ישן בו, אז אני הולך לעשות סרטים, כמו שעשיתי אתמול, גם היום וגם מחר. עם כל הדברים והמבצעים הגדולים והעמודים הגדולים וכל מה שאתם צריכים לדעת על יום הרווקים הסיני ובכלל תקופת הקניות שאנחנו נמצאים בה. אנחנו היום נתמקד באתר בן גוד שהוא עצמו במאבק שלו מול יום הרווקים הסיני שיש כרגע בסין מול אלי אקספרס התחיל כבר את המבצעים של יום הרווקים הסיני אז הסרט הזה עולה יחד עם ההתחלה של המבצעים שם. יש לנו גם את החבילה הענקית הזאת שאנחנו נפתח ביחד ונראה מה יש שם כי זה אחד המוצרים שאני הכי ממליץ להזמין כרגע. מבן גוד, וזה גם יהיה בסרטון הזה. לפני שאני פותח את הקופסה הזאת, אני רוצה לעבור איתכם על המבצעים, ואני מקווה שהקופסה לא נפלה שם, או למקום שאיך זה לא יכול להגיע אליו. אז הנה אנחנו מתחילים. זה העמוד שאתם צריכים להכיר, זה עמוד המבצעים לישראל. למה זה חשוב? כי בעצם לבן גוד יש נציגות ישראלית, שהם מטפלים בישראלים, והם אפילו בקשר אישי איתי, והם אמרו לי, תשמע, המוצרים האלו זה א', המוצרים הנמכרים, ב', עשינו מבצעים לישראל עצמה, וג', אנחנו גם הולכים לו... הוריד משמעותית המחירים למי שמגיע מישראל לקנות את הדברים האלו. אז יש לכם את הדף הזה, זה הדף הכי חשוב שתוכלו להגיע אליו, וכמו תמיד, כל הדברים שתראו בסרטון, יש לכם בתיאור של הסרטון הזה כישורים אליהם. אז אפשר לראות את המבצעים שיש פה, וחלק מהדברים שהם עושים זה כל מיני קמפיינים של חלוקה של מתנות. הם הולכים לחלק טאבלט שאנחנו נדבר עליו, שהוא מאוד מאוד מעניין, 9 אינץ', ובינינו אף אחד עוד לא נרשם לחלוקה הזאת. אז אם אתם רוצים להירשם ולהגדיל את הסיכוי שלכם, ברגע שהם יג אחד מהם יקבל טאבלט, אני בעצמי הולך להירשם לדבר הזה. יש פה מבצעים ממש טובים, זה משהו שאנחנו נדבר עליו ממש עוד שנייה, אבל בואו נתחיל מזה, זה הדבר הכי גדול שאתם צריכים להכיר בכל מה שקשור ל-11 ל-11, מבצע 11 ל-11 של בן גוד. אני נכנס רגע לשני מבצעים, שאני חושב שחשוב שתכירו לפני שאני נכנס לעמודים נוספים. זה מסך, שאם יש לכם מקרן בבית כרגע, שלצורך העניין אתם מקרינים על הקיר, מקרינים קטנים, מקרינים גדולים, לא מעניין, מקרן לייזר ואין לכם מסך? המסך הזה הוא מסך נייד, שעולה כרגע רק 74.99 עם משלוח חינם, הם התאימו את זה לישראל, ולמעשה אתם תוכלו להקרין בצורה איכותית עד 100 אינץ' בכל מקום עם המסך הזה. זה אומר שאם כבר אתם, כמו כולנו כנראה, קניתם איזה מקרה נייד מצ'וקמק כזה קטן, המסך הזה יעשה לכם ממש חיים קלים, כי יחד איתו תוכלו בעצם לפתוח טלוויזיה של 100 אינץ' בכל מקום. אני אישית הולך להזמין את הדבר הזה. אז זה המוצר הראשון שאתם תוכלו לראות ברשימה. אמרתי גם שהם ה לעשות גיבווי או חלוקה של טאבלט אה, מתנה, זה הטאבלט שהם הולכים לחלק, שגם בלי קשר לחלוקה עצמה נראה ממש אחלה, זה הטקלאסט פי 80 x לי יש טאבלט אחר של טאקלאסט פי 20, אני תכף יראה גם אותו, כי גם הוא נמצא במבצע, זה מתחת ל-75 דולר. זה אומר שאתם לא תשלמו פה מיסים, ואם אתם מחפשים איזשהו... אה, טאבלט שיעזור לכם להשתמש בטלפון עם מסך יותר גדול, אבל לא להיות טלפון או לתת לילדים לדוגמה, אז זה אחלה פתרון ב-73 דולר. אתם תקבלו פה מוצר טוב, tech-lust עושים טאבלטים טובים, ואני אישית, כמו שאמרתי, משתמש במוצר שלהם. אני ממשיך עכשיו עם כמה עמודי מבצעים שאתם צריכים להכיר, וגם הם יהיו כתובים בתיאור של הסרטון. אגב, לפני הסרטון הזה אני שם כוכבית, אני עבדתי משהו כמו 4 שעות בלאסוף את כל מה שאתם תראו בסרטון הזה, ואם אתם באמת מעריכים את זה, אתם יכולים לעזור לי, תלחצו על כפתור הלייק ותשימו תגובה. תודה רבה, אני ממש מעריך את זה חבר'ה, אני יודע שאתם עסוקים ואני יודע שזה מתיש, אבל זה הדלק שיש פה במערכת, ובאמת בסרטון הקודם התמיכה שלכם הביאה אותו לטירוף. אנחנו באמת הגענו להמון אנשים בזכות התמיכה שלכם, אז תודה רבה, לייק ממני אליכם חברים. עמודי מבצעים שיש להם ל 11 ל-11, כולם נמצאים בתיאור הסרטון שלכם, יש גם כמה דברים שאני אגיד לכם לא לקנות ולהיזהר מהם, אבל זה זמן טוב לקנות רינגלייד, כמו שאתם רואים פה, ב-10 דולר זה באמת בדיחה. יש את עמוד המבצעים הזה, שהוא ע מבצעים טכנולוגי, אז כל דבר שהוא לדוגמה יהיה מכשיר חשמלי שתרצו לשים בבית, יהיה בעמוד הזה. העמוד הבא הוא עמוד של אביזרים ודברים מהסגנון הזה, רק תשימו לב שיש פה בעצם תזמונים, וחלק מהמבצעים מתחילים עוד שלוש שעות או ארבע שעות, אז לא הכל אתם יכולים לקנות. אני פחות אוהב את השיטה הזאת, אבל זה משהו שיש בבן גוד כבר הרבה זמן. הם עשו עמוד של מוצרים על שלט, צריך להיזהר עם זה, אני גם מדבר תכף למה. וזה מאוד חשוב לי להגיד, אל תקנו מסכים של שיומי מסין. יש הרבה חבר'ה שאני ראיתי שנופלים בעניין הזה, משתי סיבות. א', זה לא תמיד עובר מכס, ואז אתם מגיעים למצב שטוספים לכם את החבילה, משלמים אחסון, משלמים שחרור, משלמים עמילות, זה יוצא המון המון כסף, וגם ככה, לדוגמה, זה המסך החדש של שיומי, 27 אינץ'. המסך הזה עולה פה 329 דולר, זה לא זול, זה לפני... של 20 דולר ולפני המילוט ולפני כל העניינים האלו, יכול להיות שאתם תזמינו את הדבר הזה ותשלמו הרבה יותר ממה שהוא יעלה בארץ ברגע שהמילטון יביאו אותו. ואני שם את זה בכוונה בכוכבית כי יש הרבה חבר'ה שאני מכיר שקנו את המסכים הקטנים יותר של שיומי ואז שילמו הרבה מאוד כסף. עוד דף מבצעים מעניין שאתם יכולים לראות פה שמתמקד בטלפונים ומוצרים למחשב כמו מקלדות וכאלו, ועוד דף על מוצרים על שלט. בואו נמשיך הלאה לדף, אני חושב שזה הדף האחרון, זה ספורט ומסאז'ים, כמו שאתם כבר מכירים אותי, לא מעניין אותי כל כך. בואו ניכנס למוצרים ספציפית. אם נכנסתם לעולם המרוצי רחפנים, אתם יודעים, כנראה רובכם יודעים שאני נמצא שם מאוד מאוד חזק, גם ברמת סרטים שהיו בערוץ וגם מבחינת המוצרים שאני מזמין, יש את ה-Cinero להתקין עליו מצלמה ובעצם 음, לראות את מה שהרחפן רואה. עכשיו, הדברים האלו לא היו חוקיים עד ללאחרונה. עכשיו מתחילים להכניס אותם באופן חוקי עם התדר של ה-5G. זה עדיין בחיתולים הסיפור הזה, אבל אם אתם מתעניינים, יש מבצע מעניין מאוד על הרחפן הזה. הדף מבצעים הזה זה אותו דף שראינו מקודם על הדברים השלט, הוא קפץ לי פשוט פעמיים. מוצר מאוד מעניין שאני חושב ששווה להזמין עכשיו, בין אם אתם מצלמים את עצמכם, או בין אם אתם פשוט יוצאים מהבית מדי פעם לקמפינג ודברים מהסגנון הזה. יש פה את המנורה של קסיינז, המנורה הזאת, היא עולה 24-63 דולר כרגע, זה באזור ה-65 שקלים, היא מגיעה עם חצובה, מגיעה עם גוף תאורה, כל הדבר הזה מתחבר לכם ל-USB, אז אתם יכולים לחבר אותו ל-Power שלכם, זה ממש שווה, אנשים נתנו לזה ביקורות uh, טובות מאוד, ותזמינו, פשוט תזמינו, אני אישית הולך להזמין uh, גם את הסיפור הזה. אם אתם רוצים לשדרג את הכיסא שלכם ואין לכם כסף, אז יש את הסיפור הזה פה, הסתכלתי על זה עכשיו, במקרה זה 24-99, אם משלוח חינם כרגע, אחרי המבצע שזה לפני זה 40, זה לא באמת היה 40, אבל זה עדיין המחיר הכי נמוך למוצר הזה, וזה מוצר מאוד איכותי, גם מבחינת הדירוגים שלו, לפחות מהחמישה דירוגים שראיתי פה, ויכול להיות שאתם לא תצטרכו להחליף את הכיסא ולקבל איזושהי תמיכה ארגונומית בישבן שלכם, וגם בגב, הדברים האלו בארץ בדרך כלל לא עולים כל כך זול, במיוחד שעכשיו הדולר ברצפה. הנה מוצר שאני רוצה להראות לכם, מ ה-24 ב-1, אני משתמש במוצר הזה כבר המון זמן, בעצם הסקירה שלי עלתה עליו. לפני משהו כמו, וואו, לפני משהו כמו איזה, אני חושב שנה וחצי. אני עדיין משתמש בו, הוא כרגע במבצע של מחיר יותר זול בן גוד מכל האינטרנט, כולל עלי אקספרס. בעצם יש לכם פה את כל הראשי הברגה הקטנים האלו, אני משתמש בזה כל הזמן כדי להבריג בורג שלדוגמה אף לי מהמשקפיים, הוא פשוט משתחרר לי כל הזמן, או בכלל מוצרים על שלט. יש פה ראשים שאין במברגות גדולות יותר, וזה ממש ממש שווה, ואני מאוד ממליץ, זה מגיע... כמו שאתם רואים מחומרים מאוד איכותיים, אז נחזור חזרה רגע לפה, 16.59 דולר כרגע, אם מזמינים מסין משלוח של 2.15, ו... זה עדיין יותר זול מכל אתר אחר נכון לזמן הפקת הסרטון הזה. אם יש לכם ילדים ואתם רוצים לדחוף אותם, זה יישמע הזוי, כן? הסינים המציאו תיק שהופך לסוג של עגלת... עגלת תינוק, או, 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 או אני לא יודע מה, או, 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 או מיטת תינוק, משהו באמת טירוף, אם אתם רוצים לשים את התינוק איפשהו. זה פשוט הצחיק אותי, אמרתי, אני חייב להכניס את זה לסרטון, המחיר גם לא רע, אבל היי, זה ממש מצחיק. עוד מסך שאני לא ממליץ לקנות, 429 דולר, לפני משלוח 114 דולר, מישהו פשוט כתב לי שהוא קונה את זה. חבר'ה, תחכו עם הדברים האלו, מסכים, אל תזמינו. ולמה אני אומר את זה? כי, כי, כי טאבלטים כן אפשר להזמין, זה tech last PS3 HD, זה סקירה שהעליתי באוקטובר 21, זה מצחיק, היא מוצגת בדף המוצר שלהם, וזהו, זה החלטה. אני עדיין משתמש בו eh, כבר יותר משנה האמת, והוא פשוט טאבלט מצוין. אה, אני כבר לא בדף המוצר, טוב לדעת, אבל אולי בגלל שאני אומר את מה שאני חושב עליו, היו כמה דברים שבאמת הם, לא אהבתי שם עם הכפתורים וזה, כנראה זה קצת הפריע להם, אבל בשורה התחתונה זה הגיע לאיזה 27 אלף צפיות בערוץ שלי ברוטורדיל, הערוץ שלי הבינלאומי באנגלית. אגב, אם אתם לא עוקבים אחריו, תלחצו על כפתוריי ותעקבו חיי גם שם, כי זה הדרך שלכם לתמוך בי, להשתלט על העולם. זה ממש קשה, ואני מקבל שם תגובות נאצה שאתם לא מאמינים על זה שאני יהודי או ישראלי או דברים כאלו. וכל תמיכה שלכם גם שם, זה פשוט אנרגיה מטורפת. אני פותח את הבוקר עם איזה 20 תגובות שנאה על הסרטים שם, כי באמת יש שם סרטונים שהגיעו ל-700,000 צביעות ויותר. אז Tech P20 HD, אחלה טאבלט, 112 דולר, אם הם יצליחו לעקוף את ה, מה שנקרא מכס, מע"מ, עלויות מס, שזה כמובן לא בהכרח, לא... לא... כנראה לא חוקי הסיפור הזה, אבל יש אפשרות להפעיל מגן מכס. אתם תשלמו פה באמת לא הרבה כסף לטאבלט שהוא מצוין, וגם אני משתמש בו. אם אתם בעולם המוצרים השלט שוב, ואתם אומרים לי, יאלי צביקה, ראיתי אותך מטיס טיסנים, אני יודע שאתה מטיס טיסנים, אז uh, זה טיסן שאני שם על הוויין, זה הוולנטקס V761. 48 דולר לפני משלוח, הם בכוונה שמים משלוח יקר, כי ההזמנה מגיעה מארצות הברית. עכשיו, הם לא יכולים לשלוח את זה מסין, כי המכס דופק אותם ברגע שזה מגיע, אבל מארצות הברית זה כן מגיע. וזה אומר שעדיין אנחנו נוכל להזמין פה טיסן בפחות מ-100 דולר, כנראה יהיה מיסוי על הדבר הזה שזה יגיע, 17 או משהו בסגנון הזה, אבל זה עדיין שווה את זה, כי טריינרים וטיסנים כאלו הם עולים יותר ברגע שקונים אותם בארץ, וזה יכול להיות אחלה דרך להתחיל להיכנס לעולם הטיסנים, אם זה מעניין אתכם. בלי קשר לזה. יש פה אה, מבצעים אה, מעניינים גם על עולם ה-FPV, שכמו שאמרתי, מתחיל להיות חוקי בארץ בתדרים והספקים מסוימים. פה אנחנו מדברים על 25 מילי-ואט, אז כנראה שזה יעבור שוב פעם. כל הרחפני מרוץ קחו בכוכבית את זה, אם אתם לא אוהבים סיכונים, אל תזמינו. זו ערכה מטורפת. 95 דולר נקודה 99 לפני משלוח, משלוח עוד 1.37. אתם מקבלים את כל מה שאתם צריכים כדי להיות הרחפן. אני לא צוחק איתכם. יש פה שלט, יש פה משקף, שממנו אתם רואים בלייב את מה רחפן רואה ויש פה את הרחפן מייקרו הזה שאתם פשוט תהפכו להיות הוא. זה משהו מטורף, זו חוויה מטורפת. אם אף פעם לא ניסיתם את הדבר הזה, אתם חייבים חברים. אתם חייבים. וזהו, יש פה, יש פה ממש את הערכות, סוג הערכה, צריך לראות מה זה RTF, Ready to Fly זה נראה לי הערכה המלאה ו-BNF זה נראה לי שחסר את השלט. אז, אז תבחרו אם יש לכם שלט או אין לכם שלט. בכל מקרה זה אחלה מוצר ואולי הבמלאי הרבה מאוד זמן. אם יש לכם את כל הכסף שבעולם, יש מדיח קטן שאפשר לשים. על השיש עכשיו מבית שיומי. אני בשיא הרצינות שוקל להזמין את הדבר המטומטם הזה, למרות שזה עולה באזור ה-700 דולר כרגע, אבל זה יהיה ממש מצחיק נראה לי לסקר את זה, כי הסקירות האלו שאני עושה על מוצרים הזויים, נגיד שלא יוצאים מסין בדרך כלל, באמת מגיעים למא למאות אלפי צפיות בערוץ הבינלאומי, אז אני שוקל להזמין את זה. בעולם המקרנים, יש פה מקרן 200 לומנס של שיומי, זה לא המקרן הכי חזק שלהם, אבל בשורה התחתונה הוא כן מקרן שלדוגמה אפשר להוציא ככה בחדר שינה. בלילה ולפתוח מסך גדול שאני חושב ממה שראיתי בסקירות זה אחלה מקרן קטן, אתם תראו עכשיו את הגודל שלו, אין לי את המקרן הזה, לי יש מקרנים אחרים כמו שכבר בטח ראיתם בערוץ, אבל זה יכול להיות כזה מקרן שזורקים בארון, תראו איזה קטן הוא ואז כשאתם מוציאים אותו בחדר שינה או משהו כזה כי אתם לא רוצים להתקין טלוויזיה, יש לכם את המקרן הזה. אל תזמינו את המכונת קפה הזאת, שני אנשים כבר כתבו לי עליה, ולשניהם בעצם אמרתי שאני לא רואה פה מנגנון של תחינת פולי קפה. זה אחלה מכונת קפה, זה מכונת קפה של בליץ וולף, אבל היא מקבלת אבקה ולא טוחנת פולי קפה, כמו שהרבה אנשים חושבים, בגלל שהם ראו פה את התמונות. התמונות פה מראות שזה מכונה שטוחנת פולי קפה. אני לא ראיתי איפה המטחנה פה, וגם הסרטים שראיתי של אחרים, הם משתמשים פשוט באבקה. אז יכול להיות שזה אחלה מכונה והכול, אבל כל הפולי קפה שאנחנו רואים פה מפוזרים ליד המכונה, אל תז... למה? כאילו זה, זה סתם שמו את זה שם. יש רחפן 5G, שוב, יכול להיות לא חוקי, כוכבית, לא ממליץ להזמין אם אתם לא אוהבים סיכונים. 130 דולר חדש של אישין, הוא נקרא EX5, שיכול להיות שמבחינת רחפני הצעצוע, המוצר הזה יכול להיות מאוד מעניין עבורכם, אבל בשורה התחתונה, כמו שאמרתי, סיכון, העולם מאוד אוהב את הרחפן הזה. גם מבחינת הווידאו שהוא מספק, מצלמת 4K עם זמן טיסה של 30 דקות ו-GPS שישאיר את הרחפן הזה במקום ותקשורת 5G, תאפשר לכם לקבל פה באמת משהו ממש מגניב בסכום כסף ממש קטן. זה. אם יש לכם כמוני חולצות אה, שהשערות של הכלבים חתולים על החולצות והבגדים שלכם, זה לינט רימובר. הוא יוריד לכם את השערות האלו והוא רב פעמי, אז הוא לא כמו הרולר הזה, שאם אתם כבר מכירים אותו, כל הזמן צריך להחליף לו ראש. פה אתם יכולים פשוט להשתמש בלינט רימובר אה, שאפשר להשתמש בו קבוע. אה, וזה מעניין, זה גם עוד ערכה של מברגה אה, כזאת עם כל מיני ראשים, וזה גם במבצע כרגע ממש ממש טוב, הנציגים של בן גוד ממש הסבירו לי למה זה כרגע אה, הפרומושן משהו שאתם צריכים, תסתכלו, אני לא צריך את זה, בגלל זה אני לא מרחיב יותר מדי. זה המוצר שיש לנו פה בקופסה, פה בשקית, זה המוצר שיש לנו, אנחנו נפתח את זה עכשיו ביחד. הדבר הזה, זה מסך שאני משתמש בו כבר, אני חושב, שמונה חודשים, אולי אפילו טיפה יותר. זה נקרא PCM3 של בליץ'ולף, זה מסך 15.6 אינץ', ואני הולך לפתוח אותו רגע מהקופסה ולהראות לכם, אז בואו נעשה את זה ביחד. אוקיי, okay, אז תראו כאילו, תראו את הפקג'ינג פה, חבר'ה, החבר'ה של, בלי, של, של, של בליצווף, באתי להגיד, של בן גוד, יודעים את העבודה, הם, הם יודעים לארוז דברים כאלו, במיוחד שמדובר במוצרים יחסית רגישים, אני בטוח שלא הי, לא יקרה כלום למוצר אה, באריזה הזאת, אה, הוא מגיע עם אוויר טהור מסין, איזה כיף לנו, אוקיי, okay, אז הנה. אז הסיפור של המסך הזה, זה שזה מסך נייד, אתם למעשה יכולים להשתמש בו בכל מקום, וזה פשוט נהדר לאנשים כמוני שמשתמשים בלפטופים בשביל, אתם יודעים, לעבוד מחוץ לבית הרבה, ובליטסולס זה חברה שבאמת יש לה מוצרים טובים, אנחנו כבר ראינו כמה מהמוצרים שלה בערוץ, אז פה ספציפית, אנחנו מדברים על מסך 15-6, זה לא לפטופ, כן? אין פה מחשב או משהו בסגנון הזה. המחיר פה הוא סביב ה-680 שקלים לכל הסיפור. אבל זה יאפשר לכם לפתוח עוד מסך. אז אם אתם כמוני הרבה פעמים רוצים לדוגמה לעבוד מאיזה בית קפה, אז הסיפור הזה זה אחלה פתרון, כי אתם יכולים פשוט להושיב מסך ליד, הוא מגיע עם הסטנד למסך הזה, וכל מה שאתם תצטרכו בעצם כדי לפתוח את העמדת מסך שלכם, זה מתפקד בסוף כמסך נוסף. כאילו לקחתם את הלפטופ שלכם, אגב, אני משתמש בו עכשיו, סתם שתבינו, אני משתמש בו עכשיו כדי להציג את המסך שלי בשני מסכים, זה פשוט מסך קטן יותר מרוב המסכים הגדולים שיש בשוק, אז אם היה לי נגיד סטאפ של שני מסכים על השולחן, פשוט זה היה יותר מדי גדול בשבילי, בשביל לשים על השולחן שלי. פה אנחנו רואים את הכיסוי, בוא נסתכל עליו, זה כיסוי מתקפל כזה, שבסוף החלק הזה יושב מאחורי המסך, ואז אפשר להשתמש בזה כמגן מסך. מתחת לזה, נמשיך הלאה, יש לנו את המסך עצמו, שאני רוצה שתראו כמה הדבר הזה דק, ואני מאוד אוהב את התצוגה של המסך, הוא באמת איכותי, אחרת לא הייתי משתמש בו כל כך הרבה זמן. זה הבלידסוולף, המסך עצמו, תראו איזה יפה הוא, מקצה לקצה. הכפתורים נמצאים פה בצד. יש לי גם סקירה לזה, אני חושב שאני אשים אותה בכפתור I או בתיאור של הסרטון האמת, אם אני לא אשכח. ופה את המחבר USB-A הזה. בצד השני יש לנו שלושה מחברים, כאשר אחד מהם מספק מתח. אתם תצטרכו מן הסתם להטעין את המסך, ופה יש לכם את ה-plug HDMI שממנו אתם מעבירים את האות למסך הזה, כי מן הסתם, אחרת אין לו איך לקבל את המידע. מבחינת הוויזרים, תראו איזה מגניב, הביאו לנו פה גם שלט. יש למסך הזה שלט אם אתם משתמשים בו כמערכת להצגת תמונות. יש גם את המתאם. וכבלים, יש לנו כבל HDMI פה, כבל USB-C לטעינה, עוד כבל USB-C, USB-C, ואת הסטנד הזה, שהוא סטנד שאפשר בעצם לכוון אותו בדיוק לזווית שאתם רוצים. אז אתם יכולים לקחת את כל הסיפור הזה ולפתוח בעצם עמדה בכל מקום. אני אראה לכם משהו מעניין עכשיו, אני הולך להראות לכם את המסך עצמו כשהוא פועל. יש לי למעשה את המסך, כמו שאמרתי, ממש פה לידי, וכמו שאתם יכולים לראות, אני משתמש בו בשביל להציג לכם את הלכידת מסך ואת השידור הזה. המסך נמצא פה מרגע הסקירה בעצם בשימוש מסיבי ומלא. הם, האיכויות פה גבוהות, אני יודע שאני קצת רועד, תסלחו לי על הסיפור הזה. אבל באמת מדובר בסוף במסך שמבחינתי כאילו הוא מאפשר לי לעשות הרבה דברים מיוחדים. אני לא יודע אם הם שמו את הסקירה שלי אגב פה, כי אני אומר, שוב, הם, הם לא אוהבים לשים את הסקירות, אם אתה אומר דבר אחד, רבע שלילי על מוצר, הם מורידים אותך, מעיפים אותך משם. אז נגיד הרבה אנשים משתמשים בו עם נינטנדו סוויץ' או פלייסטיישן או כל קונסולה, דוגמה ניידת שאתם יכולים לקחת איתכם ובעצם לשחק בכל מקום, זה יכול להיות אחלה דבר. המחיר פה, אתם יודעים, זה לא הדבר הכי זול בעולם, אבל בסוף... מקבלים פה איזושהי יכולת שאני חושב שהיא מאוד מעניינת והרבה פעמים אני מוצא את עצמי לוקח את המסך איתי לכל מקום ואני חושב שהוא באמת אה, פתרון נהדר. מבחינת רזולוציה זה full hd, אתם לא תקבלו פה איזה משהו אה, שאתם תגידו וואו עליו, הקונטרסט פה הוא אלף לאחד, הבהירות פה אגב היא אה, 300 cdm2, זה, זה לא הדבר, אין פה משהו שיפוצץ לכם את הפרצוף ברמת הנתונים, אבל אה, היי, אני עדיין מאוד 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 אוהב את המסך הזה, אני לא רואה את עצמי אה, מסתובב <laughs> בלי המסך הזה מה לפתוח uh, עמדת שידור, כל מיני פרויקטים שאני עושה uh, במולטימדיה. זה הסרטון, חברים, לבן גוד. Uh, ליום הרווקים הסיני עם הסתכלות על בן גוד, כי הם התחילו לפני כולם, הם עשו את זה כדי להילחם כמובן uh, באליקספרס. אני מקווה שנהנתם, כמו תמיד, לייקים ותגובות, חברים, זה הדלק שלי, אני ממש מעריך את זה שאתם עושים את זה. ואני בטוח שאתם גם הפעם תוכלו לעזור לנו איי, לקדם את הסרטונים האלו, ואם אתם לא רשומים לערוץ, תירשמו. באינסטגרם הוצאתי סטורים פרטניים על חלק מהמוצרים שבהם אני מוסיף עוד מידע על דברים שצריך לקנות, וגם יש את הטלגרם, שגם שם אני הולך לעדכן ברגע שיום רווקים עלי אקספרס מתחיל עוד 16 שעות, נכון, זמן להפיקת הסרטון הזה. תוודאו שאתם עוקבים אחרי הערוצים האלו, הם בתיאור ס... של הסרטון. שם לכם פה לידי את הסרט של אתמול, אם לא ראיתם, עוד סרט שיש פה שאני חושב שתאהבו, לראות אותי מסטרים גיימינג בערוץ גיימר דיל, ולעקוב אחריי בערוץ הבינלאומי לעזור להשתלט על העולם, אוהב אתכם, אני צביקה, לא נפל, לא נפל, לא נפל, יאללה ביי.